אנחנו מטפלים בילדים חולים. ילדים חולים במחלות מאיימות חיים, מחלות כרוניות. ילדים שהם נהיים חולים, עולמם משתנה בבת אחת. בבת אחת מהחדר ילדים הרגיל, מבית הספר, בית החולים הופך להיות הבית שלהם. לפרויקט המדהים הזה, חברת מיקטל נתנו 60 מצלמות דיגיטליות לילדים, ועשרות ילדים הסתובבו ברחבי הקמפוס, צילמו אלפי תמונות, אלפים רבים. בשעות הערב פרקו את התמונות האלה לתוך מחשב מרכזי, ואיתן ביטקון הוא הגדול מכולם, ביחד עם ענת, ביחד עם אנשי המשרד שלי, ישבו וסיננו את אלפי התמונות האלה למספר עשרות תמונות שנמצאות פה על הקירות של בית ראובן,